נתונה לנו משוואת מעגל. המעגל חותך את ציר ה-X בנקודות C ו-A ואת ציר ה-Y ב-B ו-D. אנחנו צריכים לחשב את שטח הריבוע ABCD. אנחנו רואים שזה בעצם לא ריבוע נורמלי, לא משהו שאפשר למצוא לו שטח בצורה קלה, אבל מה כן אנחנו רואים? שהוא מחולק לשתי משולשים. יש את המשולש BC, DCB, נסמן אותו אחד, את כל המשולש הזה, ויש את המשולש השני. אפשר גם בעיקרון היה להסתכל על שתי משולשים, עליון ותחתון, כשציר ה-X מפריד ביניהם, אבל אני הסתכלתי על המשולש הימני והשמאלי, אין הבדל ביניהם, אין הבדל בתוצאה הסופית. אז בואו נחשב קודם כל את השטח של המשולש מספר 1, המשולש השמאלי. כדי לעשות את זה, אנחנו נצטרך למצוא קודם כל את נקודות A, B, C, D, את שיעורי הנקודות. אנחנו יודעים שנקודות A ו-C נמצאות על ציר ה-X, כלומר ערך ה-Y שלהם 0. אז אנחנו נציב Y שווה 0 ונמצא את A ו-C. אוקיי? הצבתי פה Y שווה 0, אז לא רשמתי אותו, זה מינוס 5. עכשיו נפתח את הסוגריים ונפתור משוואה ריבועית. אחרי שפתרנו פה משוואה ריבועית, אני לא רשמתי פה את כל הפתרון, זה אתם יכולים לפתור בעצמכם. פתרנו פה משוואה ריבועית, קיבלנו שתי X'ים. 1.16 והשני מינוס 8, אז אנחנו רואים לפי הסרטוט ש-A ערך לקוח.